שלי, מה קורה? מה נשמע? היום אני פה עם חבר שלי. אנחנו הולכים לעשות לכם את הסרטון הכי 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 מבוקש שאי פעם היה מבוקש פה בערוץ. אנחנו הולכים לעשות את טאג החבר. תכירו את רונן מלכה. זה פעם ראשונה שלנו שהוא מצטלם כאילו בישיבה, יושב, מדבר, אז בלי הופעת אורח. אז תנו לו כפיים. טוב, אז היום אנחנו נעשה את הטאג בצורה קצת שונה. בהתחלה אנחנו נשאל שאלות על הזוגיות שלנו. כל אחד יענה בלוח משולו ונראה אם אנחנו יודעים את התשובות. ואחר כך כל אחד ישאל את השני כמה שאלות שהכנו מראש. ונבחן אם אתה מכיר אותי ואני מכירה אותך. ברור שאני מנצח. לא. קל שאני מנצח. לא. תערות על? המבורגר נוסף. קל. אז שנייה אחת לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לעשות לייק לעמוד. אז שנייה לפני שאנחנו מתחילים, אל תשכחו לעשות לייק לעמוד, להירשם פה לערוץ, ללחוץ על הפעמון ולעשות הכי הרבה אמוג'ים של לבבות שאתם יכולים. אוי, חיים שלי! יאללה, מתחילים. שאלה ראשונה, איפה הכרנו ו... מה? איך הכרנו ואיפה? איך הכרנו ואיפה? יאללה. קל, מאוד. מאוד. נכון? יאללה, חוסים כאילו לזה. כן. את התחלת איתי במסיבה בנמל בתל אביב. ממש. אז הכרנו במסיבה, אבל לא התחלתי איתו. הוא התחיל איתי. והכרנו דרך כאילו תכלס חברה משותפת, שהיא חברה של שנינו. ואז היא באה אליי ואמרה לי, יום, ממש תלוק עלייך, הוא ממש רוצה אותך, חושב שאת חמודה ויפה וזה. חמוצה? חמודה. זה היה לגמרי הפוך. התחילה איתי במסיבה, נתה לי כמה בירות ואחר כך התנפלה עליי. מכחישה. אוקיי, טוב. איפה היה הדייט הראשון שלנו? ברור שאני יודע. זה היה דייט אחד הטובים שהיו לי, אני רק אומרת. מה זה אחד הטובים? הכי טוב, כאילו. אופס. בבעלה. על הצוק בחוף פלמחים בשקיעה. נכון. והוא הביא יין ופרס לנו איזה משהו. יין עם הזהב, עם החתיכות זהב. הוא ממש השקיע. אני חייבת להגיד שבדייט הזה הייתי כאילו בהלם מזה שא', מישהו בא לאסוף אותי. כאילו יצאתי עם כל מיני בחורים לפני. וכזה, כל פעם זה היה, כן, בואי, תבואי לפה, תבואי לשם, אז פתאום הוא בא לאסוף אותי בכלל. ואז בכלל... איזה דקות נסיעה, לא סיפור גדול. לא משנה, עצם המחשבה שכאילו שמישהו בא לאסוף אותי וגם השקיע ככה ושאל אותי אם אני אוהבת שקיעה וזה היה מוצלח, כמו שאתם רואים. יאללה. מתי ואיפה התנשפנו בפעם הראשונה? ברור. אני ראשון? כשהתנפלת עליי במסיבה. אותם שהכרנו, התחילה איתי. לא, תראו מה כתבתי. המסיבה שהוא התחיל איתי. שקר גדול. אחרי שהיא השקטה אותי, פשוט קפצה עליי. הייתי חסר אונים, לא יכולתי להתלנקד. פשוט שקר. להזכיר את מה שקרה לפני? מה קרה לפני? נתת לי ברקס. הוא ממש התנפל עליי, הוא רצה לנשק אותי ככה, באמצע המסיבה, מול כולם. לא מכירה בכלל את הבן אדם, אמרתי לו לא כמובן. אפילו לא היה לא, זה היה כזה. אחר כך הבינה את הטעות, 5 דקות אחרי זה פשוט קפצה עליי. משהו כזה. טוב, מי אמר קודם, אני אוהב אותך. 3, 4. הבא ו... את. כן. נכון. דובי קטן. טוב. מה זה מגילה עשית? כתבתי המון שאלות. מה השיר שלנו? וואו, שנייה. יש לנו כמה האמת. אני לא זוכר איך כותבים אותו אבל. תחרטט. ישר. הבא ו... טיפורתי. טיפורתי ו... יאללה לי! יש לנו איזה שיר בערבית. איפה שמענו אותו בכלל? לא, האמת ש... נראה לי היינו פעם אחת ביום שישי בשוק מחנה יהודה. אה, נכון, נכון. היינו באיזה בר, והיה שם שיר באיזה... איזה שיר כזה בערבית. עשינו שזם, שאמרתי אותו בטלפון. ופעם אחת שנסענו לשוק ביפו, שישי בצהריים או שבת בצהריים, אני לא זוכר. היינו תקועים שם שעות בפקקים, ופשוט שמתי את השיר באוטו בפול ווליום, חלונות פתוחים, וכולם הסתכלו עלינו כאילו אנחנו הזויים כאלה. וואי, וזה אחלה שיר, אז תשמעו אותו. והשיר השני זה הטופורטי. אותו איפה שמענו בכלל? אני שמתי לך אותו באוטו. חייב להפסיק לקרות. אתם תראו איפה נשים את זה, בסרטון ניצוב חדר 20-30. נקסט! טוב, מה הדבר שאנחנו הכי אוהבים לעשות ביחד? קל. 4 ולאכול. אה, גם אני כתבתי. לאכול עם סימן קריאה. כמובן, כמובן. מה אנחנו אוהבים לאכול?
המבורגר. אם אתם רוצים איזושהי המלצה להמבורגר, מנטור. זה הבן אדם. מנטור בתחום. שלכם. שם דבר. באמת. אבל דרך הסוכנת לפנות אליי, לא ככה כן. בפרטי. אם אתם רוצים את השיעור מייל, נחזור אליכם וככה נתקדם הלאה. קובל. טוב, מי מתחיל בהתקלות שלו? יאללה, תתחילי. אוקיי. עזור לך? לא. אנחנו מציעים לאכול, מה אני מזמינה לאכול ולשתות. כאילו אנחנו מציעים, מה? מה את מזמינה לאכול ולשתות? אבל תלוי לאיזה מסעדה אנחנו הולכים. כאילו הם הולכים לאכול המבורגר, אז זה המבורגר ונס. אם אנחנו הולכים למסעדה, אז זה בדרך כלל רואה איזה סלט כזה מוזר של נשים וכוס יין לבן, נכון? לפעמים. אוקיי, אוקיי, אז שאלה. כמה ילדים אני רוצה? שלוש, ארבע ו... שלוש? אמרתי שלוש, ואם אפשר אז ארבע. כן, האמת שהתלבטתי לעשות שלוש או ארבע, אבל ארבע זה כבר רכב יותר גדול, אז כן, אז נעצור בשלוש. גים איתי? כן, שלוש בנים. אמרתי לך שתי בנים ובת. בכוונה חשבתי על שאלות מתקילות, בסדר? כן. זה לא עכשיו שאלה של חיים או מוות, פשוט חשבתי איזה דברים, יכול להיות שאת לא תדעי. מה היה המספר שלי בתור שחקן כדורגל? איזה ספרה הייתה לי על הגב? אני לא יודעת, אתה בחיים מה אמרת לי? היית צריכה לראות מכל הבגדי ספורט שיש לי בחדר. כמה שחקנים יש שאני אדע? מאחד ל-99 מספרים. באמת? כן. וואו. שחקנים, יש איזה 11 על המגרש, בני קבוצה. אתה יכול לתת לי טווח? לא. היה לי ספרה כשרק התחלתי לשחק בתור קשר, אחרי זה שעליתי לקבוצה של הגדולים יותר, אז היה לי מספר שונה. אחר כך בתור שחקן בקבוצה האחרונה שהייתי בה, איפה שהייתי מלך השערים, בשנתיים האחרונות שם עלית מספר הקבוע שלי, שזה גם מה שיש לי הבדים. יש לך שלושה מספרים שאני תגידי, אני זורם איתך. אני לא יודעת למה, אבל טוב, תקוע לי מספר אחד, אבל אני לא נראה לי. שלוש, ארבעה. אני כבר רואה, לפי איך שציירת את זה. יו, הייתי קרובה. 11. הייתי קרובה, 13. לא. הייתי קרובה, 13. 13 זה מספר מועדן של המשפחה. באמת? בגלל זה את רואה את זה גם הרבה בבית. אבל אין מה לעשות, הייתי חלוץ, הייתי מלך השערים, וזה מספר 11. האמת שהתחלתי בתור 7, ואז אחרי איזה שנה שהייתי לקבוצה של הבוגרים יותר, אז עברתי ל-17. אבל דוד, כשחזרתי כאילו לקבוצה שלי בתור חלוץ, אז זה כאילו נהיה 11. 11. אוקיי, נקודה לך. 2. מתי הסתפרתי בפעם הראשונה בחיי? זה לא פייר. בחיים לא אמרתי לך את זה. בחיים לא אמרת לי את זה? אז ינחש, אוקיי? יאללה, בשביל זה. אבל אני אתן פה ניחוש. בסדר? לפני שאנחנו גם ניתן את התשובות, אז אני גם אתן להסביר למה אני חושב. טוב, 3, 4 ו... בגיל 20. מה? אני אתן גם להסביר למה. 20? שנייה. כי אני זוכר שתמיד היה לך שיער ארוך. 20? 20 כבר הייתי עם שיער קצר. מאיפה אני יודע? 11? כן. לא יכולת להגיד 11 בשאלה שלי מקודם? דקה, אבל למה 20? פשוט אני זוכר שתמיד אמרת שהיה לך תמיד שיער ארוך, הוא הגיע עד למטה, וראיתי בתמונות וזה, ואז אני זוכר גם שסיפרת לי שאחרי הצבא שהיית בשליחות בארצות הברית, אז גם סיפרתי את עצמך. נכון, אבל זה לא קשור. אבל זה מה שאני זוכר. אתה יודע, ילדות בדרך כלל מסתפרות יותר מוקדם. בגיל 11 היה לי שיער כזה ככה, ממש ארוך. מה זה ככה? ככה. ככה? ככה. כזה ככה? 2-1. אני סיפרתי לך על זה יותר מפעם אחת, ואת חייבת לדעת, אז ככה. אז ככה. שברתי פעם עצם בגוף? אם כן, תרשמי גם איזה. כן, ואני חושבת שזה הכתף. הכתף? כן, עצם הברך. בסדר, תופס. עצם הברך זה עצם הזאת, שמגיעה לכתף. קיבלת. פחות למשהו אחד, את מקשיבה. אני מקשיבה להרבה דברים, אני פשוט מסננת המון. מה הדבר שאני הכי רוצה לעשות? שתיגמר הקורונה. אמרתי לך את זה. לא, אמרתי לך את זה. שני דברים, אוקיי? יש לך שני דברים שאתה יכול... שני ניחושים כאילו? כן. אם אני לא פוגע, אנחנו בבעיה. 3-4 ו... או לטוס לחול או ללכת לים. יופי, קלטת בערך. תראי לי? בערך. ללכת לקניון? כן, כן, צריכה כמה דברים מהקניון דחוף. ללכת לאכול במסעדה על הים וללכת לקניון. אמרתי לך. תפסתי. תפסת, תפסת. טוב, מה אני הכי אוהב אצלך? אני יודעת. חיצוניות. כן. אני מקווה שלא רשם ציפורניים. אין, אז לא. 3-4 ו... עיניים. אז זה 3-3, וואו, צמוד. בוא נלך לקצה השני, מה אני הכי לא אוהבת שאתה עושה? לי, אוקיי? לך. כאילו, כן, לא בכללי. לא, אתה הסתכלת! לא להסתכל! ראי לי איתנו. כן, אבל זה מה שאתה תרשום.
טוב, אז אני שונאת שהוא מדגדג אותי. אני לא מצליח להבין את זה, אבל אני לא מקבל את הנקודה. למה? כי אני לא נתתי אפילו אופציה לרשום. אתה הצצת. בסדר, מה זה הצצתי? ראיתי, זה לא שהצצתי. פשוט ראיתי, כי זה עשית לי ככה. אז נעבור לשאלה הבאה. כמה זמן לוקח להתארגן בבוקר? איפור וזה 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 וזה. אפשר טווח? מ-X ל-Y. אתה יכול לכתוב טווח. אני ארשום לך 7 דקות, אתה ארשום לי 8 דקות, מה זה מה שאתה איתי? לא, אז תעשה טווח, סבבה. נגיד עכשיו אנחנו יוצאים, כמה זמן לוקח לי להתארגן? רבע שעה עד חצי שעה. אפשר 20 דקות 30. מדויק, מה? יופי, אוקיי. גם פרגנתי לך. כן, לא לוקח לי כל כך הרבה זמן להתארגן, נכון? את לובשת את אותה חולצה של אהבה שבאותו יום, איפור, את אולי עשר כמה תיקונים, וזהו, כמו חדשה. יאללה, תורי. יאללה, תורך. את מוכנה? כן. מה מידת הנעליים שלי? שיט, אני גם רציתי לשאול את זה. בבקשה. אבל אני נראה לי יודעת את זה, שנייה, אני צריכה לחשוב. 40 ו... 30 ו... איזה 30? 42? 44. התלבטתי בין 44 ל-42. התלבטת, אבל בחרת לא נכון. אני כבר אומר 5-3 לי. איזה קרוע אני. מה המאכל שסבתא שלי מצד אבא תמיד הייתה מכינה לאכול ואהבתי? אני סיבה לך. אני חייבת להתקיל אותך. לא, זה מהצד הפרסי. וואו. שמעתי לך, סבתא שלי כל יום שישי הייתה מכינה את זה. נראה לי שאני יודע. לא יודע למה, ברגע שדיברת על סבתא ועל אבא, אז זה מה שעלה לי לראש. אוקיי. כי לא מזמן אכלנו את זה, ואז דיברת על זה. אני מקווה מאוד שאני צודק. אוקיי. אהבתי שוק. לא, ספגטי. היא כל יום שישי הייתה מכינה סיר ענקי של ספגטי והיינו אוכלים. אף פעם לא דיברנו על זה. בטח שדיברנו על זה לא מזמן שסיפרתי לך. זה הנקודה הכי מגעילה שלך. שאלה האחרונה בעצם, אחריה כמעט. נכון, כמה? מה זה? מה? שנייה, אני אסביר. אני ימני או שמאלי? אתה ימני. ביד? בכל הגוף. ימני. בטוח. כן! מה, אתה שחק עליי? אני שלא תשים לב. לא שלא תשים לב. אני לא יודע. אם אתה היית שמאלי, כל הסרטון היה שלנו הייתה מתנגשת. אני מודה שלא חשבתי על זה. זה הדבר האחרון שחשבתי עליו. קיצר, יש לנו טקו? יש לנו טקו. איי, יש לנו טקו! השאלה האחרונה. ניתן להם לבחור? מה זה ניתן להם לבחור? מי ניצח? טוב. טוב, אז אתם תבחרו, ומי שמנצח מאיתנו מקבל המבורגר. כן. אז ירבה לך לעשות פדיחות. אז תכתבו למטה בתגובות מי אתם חושבים שניצח. תבגדו בי אבל. סליחה, של מי הרוץ פה? מי בעל הבית? טוב, אז אנחנו ממש מקווים שאתם נהנים. לא, באמת, אל תהיו מושחתים. אל תהיו מושחתים. בסדר? אני לא אוהב יותר להתארח פה. לא יהיו יותר הופעות אורח. מה אתה עושה לנו פה? לא יהיו יותר אתגר חבר, שום דבר. המבורגר זה המבורגר, זה קדוש. קיצר, אנחנו ממש מקווים שאתם נהנתם מהסרטון הזה. אם כן, אז אל תשכחו שוב לעשות לייק לסרטון, להירשם, ותכתבו שאני כמובן ניצחתי. ואנחנו נתראה. אנחנו נתראה בסרטון הבא. Peace out. Peace out.